טוב, אז הדיסטנס מטר, סיימנו לצרוב אותו עכשיו. נפעיל אותו בהתחלה במצב ידני. נכוון את מד מרחק כלפי התקרה. לחיצה אחת, רואים שיש 105 סנטימטר. נעביר עוד, ננסה לקלוט עצם קרוב. נראה את המרחק שהוא נותן. 25 סנטימטר, עובד יפה. נעבור למוד אוטומט. אפשר לראות שהלד נדלק. נלחץ על סטארט. ונראה בעצם שכל שנייה, אני לא זוכר כל כמה זמן, אבל מתבצעת מדידה באופן אוטומטי. כלפי התקרה נעבור. רגע, כלפי התקרה. הנה, סביבות מטר. אחלה. סביבות מטר. נחזור בחזרה לקופסה, 25 סנטימטר. בואו נעצור אותו. נעבור למחשב, לסיגנל טאפ. אפשר לראות פה שאנחנו בעצם מזהים את התקשורת בלוטוס. התלבשנו על ה-UART, התלבשנו על הדאטה של ה-UART. דבר ראשון אנחנו תופסים את ההתחלה של השידור. יש פה Start TX. יש פה את ה-8 ביט של דאטה ועוד Start ביט ו-Stop ביט. אחרי זה אנחנו תופסים פאקג' באמצע התשדורת, דאטה כלשהו, ותופסים גם את הפאקג' האחרון בעצם. אפשר לראות שבסוף יש TX done ואין Start ביט נוסף. נעבור עכשיו לבלוטוס, לטלפון. טוב, אז עכשיו אפשר לראות את התקשורת עם הטלפון. נעשה סטארט במצב אוטומט. אפשר לראות שבצג על הבקר, ובטלפון רואים את אותו הנתון. בעצם הערכה שולחת את נתון המרחק בתקשורת בלוטוס לטלפון. זהו, זה הסוף.